תודה רבה. בואו נבטיח שהערך של השטרות שלנו מייצג את עוצמת הכלכלה שלנו, ואני חושב שזה קורה. ונגד עינינו, הכלכלה היא עוצמתית. משגשגת. המצב הפיננסי של מדינת ישראל בניהול משותף מצד אחד של בנק ישראל ומצד שני של ממשלת ישראל הוא איתן מתמיד. ואני חושב שאני אומר כאן דברים אובייקטיביים. אנחנו נכנסים ל... איך אומרים? ל... עוד מעט לעשור השלישי של המאה ה-21 עם עוצמות גדולות מאוד. נמשיך לנהל את זה באחריות. לשמור ולהמשיך לפתח. אחרי.